גם מישהו זה איזה בטמן. בטמן? גם מישהו זה איזה בטמן. נו, בטמן. תקשיב, בטמן. אני יכול לעשות סיורים. יש הרבה דברים שבטם. תקשיבו, יש הרבה דברים בטם. אני נתן. אצלך. אצלי, וואי וואי. כן, בגרף. בבקשה, פנס. שוב משקל. כן, חיוך. פחות, מותק פחות. אופה, יפה. כן. חיוך, כן. לשמור. איך מתאים אותך? אופה, יפה. אצלי. כן, בבקשה, לשמור לך. אתה מנבל? עכשיו בקרב, תקשיבו, תסתכלו, בטמן. מה מטרה לבטמן? אבל תקשיבו, בטמן זה בתיאטרון רק, אומרים את החלק של צליל. באמת, מה הגענו של בטמן? אני נותן בטמן, שפיץ שלו שם, שפיץ שלי כבר פה. ברור? זה הגיון. ברור ש... בסדר? בסדר? ברור ש... גם למשל, אתה עושה... קירה לי כאן ללב, אני עושה כן. למה לא נכון? לא. למה לא נכון? אתה מחזיק חזק. לא צריך להחזיק חזק. ברור, בגלל שאתה מחזיק חזק, אתה לא טוב. ברור, לא צריך חזק. חפשי, תעשו עוד פעם, בבקשה. קירה לי פה, כן. אני עושה הגנה ארבע והולך. זאת אומרת, חרב צריך לעוף. חרב צריך לעבור. גם למשל, אתה דוקר לי שם, אני הולך לשם. ברור? זה יש הרבה טריקים. מה שאנחנו משתמשים, כל טריקים זה באמת בחיים. מה ההיגיון? עכשיו, מה אני עשיתי? אני עובר לקרב, עובר לקרב התקפה. אני לא צריך כוח, אני גם יכול. ברור? הוא יוצא לבד. גם אותו דבר בקרבות לא משנה, רגילים, לא צריך כוח. מי שיותר חזק, יותר גבוה, זה לא משנה. בשבילי לא משנה. כן, אני משתמש כוח של בן אדם. בסדר, אני לא נותן, אני עובר, רק עוזב, נופל וככה. בסדר? תודה רבה. טוב. זה עוד מוזיקה. כן.